תושבי ירושלים במיוחד, הם לא יכולים לש... לשתף או להיות באיזה מאבק או באיזה מקום בלי שיהיה להם אישור מהרשות הפלסטינאי. המצוקה אחת היא, אבל אבו אשרף, לפני היותו עני هو فلسطيني. بيروشليم زي تخنيش لفريق تتشفين بيروشليم كماش يخلو. لا أعتقد إنه في أي تواصل بين الشباب الفلسطيني في القدس الشرقية وبين الشباب الإسرائيلي في تل أبيب أو القدس الغربية. Ee, ربما بهذه المسألة هنالك نفس الاحتياجات لكن السبب هو سبب ربما إنه ما فيش تواصل. هايرلو أخدة لا يخدها لفخوت لصفي من يوكر يوكراميخيا. خلال مأوى خايم كم يمين بأوهلين نحن حمقى خايم بأوهلين مشيسي بشبع بعد يوم فيش لنا هرب مخانات وهرب أوهلين شكلنا طوب شهم يدؤوا ما شو كوريت لنا. האוכלוסייה שגרה במזרח ירושלים היא חלק מהעם הפלסטיני שהנהגתו היא נמצאת ברמאללה וההרעגה המרכזית שלו היא אש"ף ולכן אנחנו לא חלק ממצוקת הדיור שקורית היום או מפגינים נגדה בתל אביב בכל רחבי ישראל. פלסטינים לרוב עורכים קניות באזורים הערבים שם המחירים נמוכים יותר. הם גרים באזורים הערבים שם אישורי הבנייה הם בגדר המלצה כך שיוצא שהמצוקה היא יותר לאומית מכלכלית ובוודאי שאינה חברתית. אנחנו רואים שזה עניין פוליטי ואנחנו אומרים שהם, הצד השני הוא עצם הבעיה שהיא בשבילנו תה, העניין של הכיבוש. לכן זה יוביל עוד עשר שנים למקום שזה לא רצוי לכולנו, שהאנשים במזרח ירושלים יהיו בלחץ ו... וכאילו מדינת ישראל ממשיכה להרביץ. בוא נגיד, ממשיכה ללחוץ גם על התושבים במזרח ירושלים, זה יוביל אותם להתפוצץ, אבל זה לא רחוק מדי, נראה לי שזה יהיה קרוב בשנתיים הקרובות.